ואיתנו, בעניין אחר, מי שהיה מזכיר הממשלה, כיום עומד בראש חברה לייעוץ אסטרטגי, חברת טרה, שלום לעובד יחזקאל. שלום, שלום. והממשלה, יותר נכון, ועדת השרים לענייני חקיקה, קיבלה היום החלטה שקצת נשארה בשוליים. מהיום לא צריך לכנס את הממשלה בשביל להכריז על יציאה למלחמה או למבצע צבאי, אלא מספיק לכנס את הקבינט. זה צעד שיש בו משמעות או שהוא שקוף לגמרי ועניין של טקסיות וסמנטיקה? איך אמרת, נשארה בשוליים, וטוב שנשארה בשוליים. זה תיקון קוסמטי לחלוטין. אני חושב שקודם כל זאת המציאות כבר הרבה מאוד זמן, בטח בתקופה שאני הייתי מעורב, גם במלחמת לבנון השנייה וגם בעופרת יצוקה. נכון שבסופו של דבר היה הליך פורמלי של כינוס הממשלה כולה, אבל ההחלטה אפילו לא מתקבלת בקבינט. ההחלטה מתקבלת במטבחון, מתקבלת באזור מאוד מאוד מצומצם. התמיהה הגדולה ביותר שלי דווקא עם הסיפור הזה היא הטיעון של שרת המשפטים היום. היא כאילו הצדיקה את העניין בזה שהיא הסבירה שצריך לפעול על פי תפיסת הביטחון של ישראל ולהתאים את המציאות. אין תפיסת ביטחון. הבעיה הגדולה ביותר של הקבינט בישראל זה שהוא פועל ללא תפיסת ביטחון. היה ניסיון של ראש הממשלה מנוח אריק שרון, הוא הטיל על דן מרידור, שיבדל לחיים ארוכים, לעמוד בראש ועדה של קביעת תפיסת ביטחון. הוועדה סיימה את עבודתה, הגישה מסמכים, אבל כמו כל דוח במדינת ישראל, הדוחות האלה התחפו לתוך ארון, ותפיסת הביטחון... זה מסוג הנושאים שהם גדולים מדי בשביל שנוכל להסכים עליהם, לא? תראה, השאלה, מה זה גדול מדי? קצת כמו מזכיר את החוקה במובנים מסוימת. במידה מסוימת, אבל בוא תסתכל, קח לדוגמה נושא אחד, שהוא לצערי כאוב ונתקלנו בו מספר פעמים, תפיסת הביטחון של ישראל בנושא עסקאות שבויים. והעובדה שאין לנו תפיסת ביטחון בהקשר הזה גורמת לכך שכל פעם אנחנו מוצאים את עצמנו בתסבוכת מחודשת, כאשר כל הזמן אומרים לא נעשה עסקאות, בסופו של דבר עושים עסקאות שמיד אחרי שהן יוצאות לפועל הן עולות בחיים של עוד אנשים חפים מפשע. תראה, תפיסת המלחמה בכלל השתנתה בעולם הדמוקרטי בעידן האחרון. אם אתה, מדינת ישראל בעצם חוץ ממלחמת ששת הימים לא יזמה לחימה, בטח בארבעת אירועי הטרור האחרונים, גם המלחמה בלבנון השנייה וגם שלושת אירועי הטרור בגבול הדרום, הם מקרים שבהם ישראל הגיבה לפעילות התקפית נגדה, לא יזמה יציאה למלחמה, אלא הגיבה למציאות שנכפתה עליה. מלחמת יום הכיפורים בוודאות הייתה מציאות כזאת, ומלחמת שלום הגליל או מלחמת לבנון הראשונה הייתה בכלל איזושהי החלטה ליציאה למבצע שלאחר מכן הסתבכה והפכה להיות בוץ מאוד גדול. זאת אומרת, אם אתה בוחן באמת את ההיסטוריה של ההחלטות לגבי יציאה למלחמה, אז אין באמת החלטות מהסוג הזה, הם בעיקר לצערי הרב בעשורים האחרונים תגובה למציאות שנוצרת באזור ואנחנו מגיבים אליה. ההחלטה היום היא החלטה באמת לא, היא קוסמטיקה במלוא מובן. תגיד, אבל היא לא, היא אולי קוסמטית, אבל היא לא משדרת גם קצת זלזול בממשלה או הבעת אי אמון בפורום הזה? תראה, השאלה שלך היא נשאלת על זה שצריך להבדיל בין קבינטים לבין ועדות שרים. מה זה קבינט? קבינט בניגוד לוועדת שרים הוא בעצם הרכב מצומצם של ממשלה שיכול לקבל החלטה כאילו והוא מליאת הממשלה כולה. בעוד שוועדת שרים זה ועדה שמקבלת החלטות, מפרסמת אותם לכל שרי הממשלה, ובמשך שבועיים הם יכולים להגיש לגבי הערעור. זאת אומרת, כאשר הקבינט מקבל החלטה מלכתחילה, כל החלטות הקבינט הן החלטות של הממשלה כולה, והם בכלל לא נדרשים להיכנס להליך של אישור הממשלה. היום הורידו את הנושא הזה של יציאה למלחמה, ובעצם הקימו אותו. עובד יחזקאל, רציתי לדבר איתך על עוד הרבה נושאים, לא הספקנו ברשותך, כבר עכשיו נקבע שיחה נוספת? מתי שאתה רוצה. תודה רבה לך, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. כאן אנחנו חותמים.